כל נווטי אחד של כל הקבוצות לקחת את המפה, את הכרטיס, לא להסתכל על המסלול ולבוא לכאן. תדעו החבר'ה שלכם, הקבוצה מנצחת, אני מזכיר שהקבוצה מנצחת מקבלת פרס. מספר דגשים אחרונים, אין קודים בתחנות, צאו לדרך. תסתכלו על המפה, אורן שפירא, לא יעזור לך לבוץ סתם. הנה הם יוצאים, נווטי מספר 1, כל אחד לתחנה הראשונה שלו. שימו לב שאתם באמת רצים לתחנה מספר 1. קבוצה מספר 8, אייל נתנאל למקום הרביעי של קבוצה מספר 8, והנה אריקה גם יאמר יותר מסלול. אליסה רגע מסמנת לכולם, בוא נעבור נותן עכשיו לסיום שלו, לסיום את יובל נוסר. אליסה רגע לוקח את הקבוצה שלו במקום הראשון, נותן גיב לדימיטרי, נותן גיב לכולם. עם הקבוצה שלו בצליים, הקבוצה במקום הראשון, והקבוצה של אליסה רגע היא הראשונה לסיים. ועכשיו צריך לבדוק האם היא הקבוצה מספר 5 במקום השני. וכרגע אנחנו בודקים את הכרטיסים, לבדוק האם זה מספר 4 לא בכלל, כאשר יובל של אליסה רגע, יכול להיות שאליסה רגע פספס תחנה? אלכס פיטול! פיטול כמסיים! אבל הקורש, 3 הראשונים כבר נקבעו. והנה, העוד קבוצה מסיימת. הלכנו אליו, מסיימת. 5 קבוצות כבר סיימו. והנה פיר שכטר, וצפן פעם ממקום 2. הנה איתן! עובר כרגע את אורית רגב בספרינטיות. עוד פעם. והנה בואו נראיין את אבנר הלחמי שהיה הרץ השלישי והצליח אומנם מבית ההפעלה לאליסה רגע, אבל הקבוצה נפסלה. אבנר, איך אתה מסכם את המסלול שלך? איזה מזל שלא הייתה לי השפלה על ידי רגע. איזה מזל שהם נפסלו. למה? הוא הפליע אותך. כל הכבוד לאבנר הלחמי ולקבוצה מספר 5 שסיימה במקום הראשון. הנה נדב, איך היה המסלול שלך? הרץ השני של הקבוצה. אני רוצה להזכיר לכם שנדב סגר פעם מאוד גדול